Ok. As unsupervised neural machine translation. אז ראינו, אני חושב שראינו בקורס את הציור הזה, ואם לא, אז נראה אותו עכשיו, שניורל משין טרנסליישן הרבה פעמים הוא הרבה יותר יעיל מבחינת כמות דוגמאות, רק כשיש הרבה מאוד דוגמאות. אוקיי, אז מה שאנחנו רואים כאן זה גרף ממאמר מ-2017 של פיליפ קון ורבקה נוז, סטודנטית שלו, שהם בעצם אימנו מודל, כל נקודה כאן היא מודל, והציר ה-X זה כמות הדאטה שאימנו איתה, הציר ה-Y זה הבלו סקור. אז מן הסתם, ככל שיש יותר דוגמאות אימון, אז באמת הבלו סקור משתפר. הקו הירוק זה ה-Neural Machine Translation, הקו הכחול בהיר זה ה-Statistical Machine Translation, או Phrase-Based, שהוא אמר. והקו הכחול כהה זה Phrase-Based in Language Model. גדול. אז מה אנחנו רואים פה? שה-Neural Machine Translation ממש גרוע כשאין הרבה דאטה. אוקיי? ורק כשיש 10 מיליון דוגמאות, שזה ממש הרבה, אז הוא עוקף את ה-Statistical Machine Translation. והוא צריך אפילו יותר מזה כדי לעקוף את הסטטיסטיקה משנה סטיישן עם language model גדול. אוקיי? וזה ממש מבאס. זאת אומרת שאם אנחנו רוצים לראות משנה סטיישן, אז בעצם אנחנו צריכים ממש המון דאטה. אז זה באמת מה שראינו כאן. אבל כמובן שאנחנו יודעים שלהשיג דאטה לאימון זה מאוד יקר. אוקיי, צריך למצוא תרגומים, בשפות שמעניינות אותנו, בנושא שמעניין אותנו, ולא תמיד זה בכלל זה מעניין. אז נשאלת השאלה, האם אנחנו יכולים לאמן מודלים רק עם מונולינגו דאטה? כלומר, יש לנו פשוט המון דאטה בשפה אחת, המון דאטה בשפה אחרת שהוא לא קשור אליו, זה לא תרגומים אחד של השני כמו שראינו עד עכשיו. האם הדבר הזה אנחנו יכולים ללמוד מודל טוב? Okay. יש לכם רעיון? חייתם בכלל נקדשים לדבר כזה? מישהו? אז זה הגיוני שלא מציעים, כי זו באמת משימה מאוד מאוד קשה. וקשה להבין איך בכלל אפשר לעשות, כלומר אין לנו מושג על קשר בין שפות, יש לנו פשוט המון דאטה בשפה אחת לשפה אחרת, איך מהדבר הזה בכלל אפשר לעשות. אז מסתבר שכבר ב-2017 היה בחור בשם תומש מיקולוב, ש... אולי כן מכירים אותו בתור מי שתעבור טובק. והוא הוציא מאמר כשהוא היה בגוגל, עם עוד שני חבר'ה מגוגל, קוקלב ואידי אסוס כבר, ששם הם קראו לזה Exploiting Similarities Among Languages Computing Translation. כלומר, איך אנחנו מנצלים דמיון בין שפות עבור תרגום. למה הכוונה? הם, באופן לא מפתיע, זה word to vec די הרבה. אבל מה שהם שמו לב זה שאם אני מאמן word to vec בספרדית, זה מה שאנחנו רואים בכחול, ואני מאמן word to vec באנגלית, אוקיי? שימו לב ש-word to vec זה, אין לו שום קשר לתרגום, פשוט מקבל המון טקסט ולומד איזשהו עיצוב. אז מה שהם ראו שיש מבנה יחסית דומה בין השפות. למרות שהם אומנו בלי קשר אחד לשני. אוקיי? אתם יכולים לראות פה, עשו פה איזושהי הנחת מימד ל-word embeddings.
אז אפשר לראות שיש לנו 4, 5, 1, 3, 2, וגם בוורט רווק של המדורו ספרדית, המבנה יחסי דומה, אתם רואים כאילו ה-4 היה מעל ה-5 וה-1 היה בצד וכולי. שזה די קסם. אוקיי, למה לעזאזל, אם אני מביא למודל אחד, המון טקסט באנגלית, מביא למודל אחר, מאמן אותו עם המון טקסט בספרדית, למה שהם ילמדו מבנה דומה במרחב הוקטורי, כשמאמנים אותם עם אותו וקט שזה גדול, לחזות את המילה החסרה, או את המילים השכנה. מישהו יש רעיון? למה זה קורה? בסוף כנראה שרוב המילים מופיעות באותו קונטקסט, לא משנה באיזה שפה הוא נכתב, כי הן מופיעות איזושהי סמנטיקה שהיא לא תלויה בשפה עצמה. נכון. זה לפחות המוטיבציה. כמו שאיזו אמר פה, בכל שפה, לא משנה איזה שפה שמסתכל, לפחות אם נקרא לזה התרבות דומה, אוקיי, או הדומיין, כלומר על מה שמדברים, כן? אם התחומים שמדברים עליהם הם דומים, אז עדיין סביר להניח שמילים עם אותה משמעות יופיעו ליד שכנים קרובים. כלומר, גם בספרדית וגם באנגלית, הגיוני שפרה הופיעה גם בהקשר של חלב, וגם בהקשר של בשר, וגם בהקשר של חווה וכו'. והדבר הזה נכון בשתי השפות. לכן יכול להיות שהמרחב שילמד הוא באמת קרוב. זו לפחות ההנחה. מה שהם עשו עם התגלית הזאת, זה אמרו, אוקיי, אם המרחב הוא באמת כל כך קרוב, אז יכול להיות שמספיק לנו פשוט ללמוד איזושהי הטלה ליניארית, ממרחב של שפה א' למרחב של שפה ב'. אוקיי? וההטלה הזאת בעצם תשים את המילים עם אותה משמעות באותו מקום, במרחב. Okay, כלומר, תמיינו שאנחנו לוקחים את המרחב האדום, בעצם כל נקודה פה היא וקטור, אז ביחד במטריצה, אנחנו כופלים אותם במטריצה שאנחנו נלמד, שהיא מטריצה ציבור, והיינו רוצים שהסוס האדום ייפול איפה שהסוס הכחול, והפרה האדומה תיפול איפה שהפרה הכחולה וכו'. ולמה זה טוב לנו? זה טוב לנו כי אז אנחנו יכולים לתרגם. אנחנו יכולים לקחת את המרחב הזה האדום, להטיל אותו למרחב הכחול, ואז להגיד, אוקיי, עכשיו עבור המילה הורס, מה המילה הכי קרובה במרחב, נירס נגדור כזה, ובתקווה אנחנו נקבל את קבל. אוקיי? אז איך לומדים את המטריצה ציבור הזאת? אמרו, בואו ניקח מילון קטן, עם איזה 5,000 תרגומים, מאנגלית לספרדית. ובעצם, כן. מדובר פה על תרגום מילה מילה, או ממש משפט של... כן, כן, כן. אנחנו כאן במילה מילה. אוקיי. אז... ניקח את המילון הקטן הזה, 5,000 דוגמאות, ואז מה נעשה? ניקח את המטריצה שאנחנו צריכים ללמוד, נכפול אותה במרחב האמבדינג, ועבור כל וקטור שעבר הטלה מתוך 5,000, אנחנו נעשה אופטימיזציה כך שהוא יהיה כמה שיותר קרוב אחרי ההטלה לתרגום שלו. ככה בעצם נלמד את מטריצת ההטלה. אז זה אופטימיזציה של ה-5,000 דוגמאות האלה, כך שהם יהיו כמה שיותר קרובים לתרגום שלהם אחרי ההטלה. האם זה ברור? כן. מעולה. אז זה באמת ב-2013 כבר הראו, וזה די, די קסום, אבל היו קצת עבודות שהתעסקו בדבר הזה, כל מה שנקרא cross-lingual embeddings, זה אומר גם לאמן אמבדינגס ביחד בכמה שפות, או כל מיני שיטות ללמוד את ההטלות האלה. אז היו על זה עבודות, אבל זה לא מצא את המקום שלו לעולם התרגום האמיתי, נקרא לזה מרחבות, רמת משפטים,
עד 2017, סוף 2017. אז בעצם יצאו שני מאמרים באותו זמן בערך. שניהם הוגשו לאייקלר 2018, שאייקלר זה הכנס דיפ לרנינג הכי גדול. ומה שהם אמרו זה הדבר הבא. הם ממש אותן מוטיבציות. הם אמרו, אנחנו רוצים לעשות תרגום unsupervised, ואנחנו רוצים לפתור את זה, לפתור שתי בעיות. אחד, בעיית המבנה, או הפלואנסי. כלומר, אנחנו רוצים לעשות משהו שילמד, שילמד את המודל, איך נראה את השפה. כלומר, סדר של השפה, תחביר, כולי. ואנחנו צריכים גם איזשהו רכיב שיטפל בסמנטיקה. או הדקוסי, כלומר, שבאמת יביא לנו את האינפורמציה של מה תרגום של מה. אוקיי. ושניהם באמת השתמשו בטריקים מאוד מאוד דומים. ועכשיו אנחנו בעצם נדבר על שני המאמרים האלה. אוקיי. אז המאמר הראשון של ארטצ'ה, הגירה וצ'ו. אז מי שזוכר, צ'ו זה הבחור שהכסתו גם על המאמר של, של האטנשן. של ה-Learning and Tool Align and Translate. והארטצ'ה והגירה זה שני חבר'ה מחבל הבסקי בספרד. אז הם נפגשו ובאמת עלה להם רעיון הזה של בואו נעשה תרגום שלא צריך דוגמאות. והם אמרו, נעשה את הדבר הבא. מבחינת ארכיטקטורה, אז יהיה לנו אנקודר אחד, שהוא יהיה מה שאנחנו רואים כאן, הוא בעצם יהיה משותף לשתי השפות. כן, יש לנו שתי שפות שאנחנו רוצים לתרגם ביניהן. אבל שימו לב מה יש לנו כאן בירוק. כאינפוט לאנקודר הזה, יש לנו cross-lingual embeddings. מה זה אומר? זה בדיוק האמבדינגס, כמו שראינו בעבודה של ניקולו לפני רגע, שהם עברו הטלה ממפל של שפה אחת למפל של שפה אחרת. כלומר, האנקודר הזה יכול לקבל משתי השפות, והוא מקבל את הייצוגים שלו על ידי האמבדינגס שעברו כבר הטלה למרחב של 11. Okay. וחוץ מזה, זה האנקודר. ויש שני דיקודרים, לפחות ככה הם עשו את זה, כל אחד מה הטרנשן שלו, אחד שמוציא שפה א', והשני שמוציא שפה ב'. אוקיי, זו ארכיטקטורה. מה הטריקים? אז כמו שאמרנו, האמבדינגס האלה זה בעצם הלב שלנו. למה? כי זה, זו בעצם האינפורמציה היחידה שיש לנו לגבי מה התרגום של מה. אוקיי, אם ראינו בשקף הקודם, אחרי התעלה הזאת אנחנו יכולים כבר לראות תרגומים באיזושהי רמת דיוק. אז זה כבר סיגנל, ואם אנחנו יכולים להכניס את זה לנקודה שלנו, זה יכול שבאמת אפשר גם לתרגם את זה. אז האמבדינגס האלה, הם בעצם גימלים את הדקוסי או את הסמנטיקה, את השיוך של מילים לתרגום שלהם. וכדי להביא את הפלואנסי, אז יש לנו שני דברים. גם back translation, אני חושב להגיד שגם הדקוסי וגם הפלואנסי. ובגדול מה שהback translation אומר, זה אני מתרגם משפה אחת לשפה אחרת, כמו שראינו לגבי דאטה סינתטי, ואז אני מנסה לחזור ממה שיצא לי בחזרה למה שיצאתי ממנו. אוקיי, אז אנחנו יכולים מודל כזה לעשות את זה, נכון? אנחנו יכולים פעם אחת לקחת דאטה באנגלית, לתרגם אותו נגיד לצרפתית, ואז מה שיצא לי פה בצרפתית, אני שוב אזין לפה, ונסה לחזות אנגלית עם הדיקודר השני. אוקיי? אז אפשר בעצם לעשות את זה צורה אינטראקטיבית עם back translation. רועי? כן. אתה יכול לחזור על הטריק הראשון שאמרת?
זה? הפיקס קוסט לינגווה? כן. אז בעצם נשאלת השאלה, מהם האמבדינגס שאנחנו משתמשים בהם? אז עד היום דיברנו בעיקר על אמבדינגס שנלמדים תוך כדי האימון של המערכת. כלומר, מותחלים רנדומלית. אז כאן הרעיון אמר, לא. אנחנו ניקח אמבדינגס שנלמדים בצורה שהזכרנו קודם, כלומר, על ידי אימון של שני word-to-vec models, אחד לשפה א' ואחד לשפה ב', ואחר כך באמצעות מילון קטן, נלמד הטלה שלוקחת את האמבדינג של שפה א', שיהיו ממש קרובים לאמבדינג של שפה ב'. אוקיי? אז זה יהיה, זה בעצם ההתחול שלנו, האמבדינג ספייס הזה. ואלה האמבדינגס שאנחנו מזינים בעצם לאנקודר. ואנחנו גם לא מעדכנים אותם בינינו. זה ברור? ומה הכוונה שרשום שם adequacy בראשון והשני? אז הכוונה היא ששוב יש שני דברים שאנחנו צריכים כדי לקבל את זה גם טוב. אחד זה המבנה של השפה או הפלואנסי, שזה יוציא שפה תקינה. והדבר שני, שזה באמת יהיה תרגום נכונים, זה מה שנקרא adequacy. כי אתה יכול גם להוציא שפה מאוד תקינה, אבל היא לא קשורה בכלל למשפט המקום. אז בגדול, תרגום טוב צריך להכיל את שניהם, והכוונה כאן היא שאלה תורמים בעיקר ל-adequacy. כי הרי כל האינפורמציה שיש שם זה רק תרגום מילה-מילה, נכון? אז זה לא עוזר לנו לפלואנסי. אנחנו לא יודעים איזה מילה צריכה לבוא כדי. אבל זה כן עוזר לנו לאדקווסי, כי זה כן נותן לנו סיגנל של מה מתאים כתרגום שלנו. אוקיי, תודה. אז זה ה-cross-level embeddings. וה-back translation זה אומר, כל פעם ניקח טקסט, נתרגם אותו על ידי הדיקודר, נקבל איזשהו טקסט סינתטי, ואז ניקח את הטקסט הסינתטי הזה וננסה לחזות איתו את הטקסט שיצאנו ממנו. זה כמו תרגום הלוך חזור כזה. אז זה גם מה שאנחנו יכולים לעשות. דבר אחרון שהם מציעים, זה עוד איזשהו לוס, שהוא אמור לדאוג לפלואנסי. הוא בעצם אמור ללמד את המודל איך להוציא משפטים תקינים. אוקיי? אז עוד רגע נראה מה בדיוק זה אומר. אז נתחיל מה-Supervised Cross-Lingual Embeddings. אז אותם חבר'ה בליצ'ו, היה להם מאמר באותה שנה, שהציע בעצם שיטה ללמוד את ההטלה הזאת, של word-to-vec משפה אחת, word-to-vec משפה אחרת, אנחנו רוצים שהם יהיו אחד על השני. אז הם הציעו שיטה לעשות את זה בצורה שהיא unsupervised. זאת אומרת, בלי מילון שיש לנו מראש. איך זה נראה? אז אנחנו מתחילים עם word-to-vec בכל שפה, נגיד בסקית ואנגלית, כי אין מחבר לבסקית. ואז אנחנו רוצים ללמוד מיפוי ליניארי, איזושהי מטריצה W, שאם קופלים אותה במטריצת האמבדינג הזאת, היא בעצם שמה את כל הנקודות מכאן קרוב לנקודות מהשפה השנייה, קרוב לתרגומים שלנו. אוקיי? אז אם זה X, אז הנקודות הדומות זה Z כפול XW. אוקיי? כלומר, הירוקים עברו למרחב של האדומים על ידי זה שקפלתי אותם ב-W. אבל אני לא יודע את W, אני צריך ללמוד אותו. ואמרנו שמיקולו הציע ללמוד את זה באמצעות מילון. אוקיי? שממש מכיל תרגומים של מילים. אז מה שהם הציעו זה לעשות טריק שאם אני לא יודע תרגומים אז אני יכול פשוט לתרגם מספרים. אוקיי, אז אני נגיד יודע שבבסקית ובאנגלית אז מספרים הם מופיעים אותו דבר בשתי השפות. אני יכול להשתמש במספרים בתור איזשהו מילון התחלתי. ואז אני אנסה ללמוד את ה-W הזה על ידי קירוב של ה... מספרים. כלומר, ש-1999 בבסקית
יתורגם ל-1999 באנגלית, לפי המרחב האורתופק. אז זה בעצם הרעיון, אז אפשר לעשות את זה, ואפשר להפנס את זה. על ידי הלוס הזה, שזה פשוט מרחק בין המילים שעברו את ההטלה לבין התרגומים שלהם. והרעיון שלהם זה, אמר, אוקיי, אז נעשה את זה בהתחלה עם הדיקשנרי הזה, המספרים, ואז בכל איטרציה נחלץ מילון חדש, על ידי נגיד המילים הכי קרובות, אחת לשנייה, ושוב, המילון זה סינתטי, ואז נאמן שוב עוד איטרציה, כלומר, עוד פעם נלמד את W, ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד איזשהו threshold מסוים, שנגיד הלוס לא משתפר יותר. אז בגדול זה נראה ככה, דמיינו שאנחנו מתחילים עם W רנדומלי, אז הוא זורק את הנקודות הירוקות איפשהו כאן, ואז אחרי איטרציה אחת נזזות קצת, ואחרי עוד איטרציה נזזות קצת, עד שבסוף, בתקווה, הם באמת יהיו ליד התרגומים שלהם. אוקיי? אז זהו בגדול השיטה שלהם, שאלות על זה. כמה טוב זה עובד? אז יש בנצ'מרקים. זה יכול לעבוד לא רע. ואנחנו נדבר בהמשך השיעור גם באיזה תנאים כל הדברים האלה עובדים. יש תנאים מסוימים שבהם עובדים, אבל בסך הכל זה יכול לעבוד בצורה לא רע. אנחנו עוד מעט נראה את הדאונסטרים. גם רציתי לשאול, הראית לנו יותר מוקדם בקורס איזה משהו דומה שעשתה אחת הסטודנטיות של יואב? נכון, אז זה בדיוק אותה משימה. אז באמת, נועה לקחה ממש את הקוד של החבר'ה האלה, והכניסה שם עוד רכיב שבעצם אומר, זה נחמד שאנחנו רוצים למצוא התאמה של כל מילה בשפה א', שתהיה לה התאמה בשפה ב', אבל מן הסתם אנחנו יודעים שזה לא באמת נכון, כי סתם, נגיד אפילו בקורפוס אחד, אף פעם לא הופיע המילה הזו, בקורפוס אחר כן. אז בעצם המאמר שלה אומר איך בשיטות כאלה, אנחנו יכולים להכניס גם איזשהו אלמנט של רעש, שבעצם לומד איזה מילים רועשות, ואפשר להתעלם מההטלה שלהם. אז זה בדיוק זה. הבנתי. בעצם אם זה עובד כל כך טוב, אז משתמשים בזה? זה מה שמשתמשים בו? אז בעצם השימוש הכי גדול של זה, זה הסופרוויז משתמשים בזה. זה מה שאני מדבר עליו. נחלמו. עוד שאלות? לדברים האלה יש גם עוד שימושים, למשל, אם יש לנו קורפוס של אנגלית ישנה ואנגלית חדשה, והיינו רוצים לראות, נגיד, איך מילה שינתה את המשמעות שלה לאורך השנים, או איך היו אומרים פעם מילה שאומרים אותה היום. אז גם כדי לעשות משימות כאלה, אז השתמשו בשיטות כאלה. אבל מילה שאמרו פעם, זה עדיין אותו וקטור, לא? אמור לראות דומה. כן, אבל יכולים להיות לשכנים שהם אחרים. נכון, כאילו אתה יכול לדמיין שמילים שהופיעו בנגיד הקשר, אתה יודע, נגיד המילה גיי. אוקיי, אז הייתה לה בעבר משמעות מאוד אחרת, ואפשר לראות שנגיד השכנים שלה מאוד השתנו. אבל יכול לראות שאם נעשה את ההטלה פעם ועכשיו, אז נוכל לראות שהשכנים מאוד שונים. אוקיי. אז זו דוגמה, וזה באמת אחד השימושים שנועה עשתה במאמר שלה. אז בואו נראה מה אפשר לעשות עם הדבר הזה. אז אלה ה-Unsupervised Cross-Lingual Embeddings, ככה לומדים אותם. הדבר הבא שאמרנו שאנחנו צריכים זה בעצם את ה-Back Translation. אז מה הרעיון שם? אנחנו רוצים למפות משפה 1 לשפה 2. אבל אין לנו שום דוגמאות שממפות את זה. אז אנחנו יכולים לייצר דאטה סינתטי.
איך פשוט נשתמש במודל שלנו, הנוכחי. וזה אפשרי, כי המודל יכול לתרגם בשני הכיוונים. אפשר גם לייצר דאטה סינתטי בשני הכיוונים. כשדיברנו על בקטרנסלשן, אמרנו שבדרך כלל מי מודל הפוך. אז במקרה הזה, משתמשים באותו מודל. ובעצם משתמשים בדאטה סינתטי כדי לאמן את המודל לחזות. בשונה ממה שאנחנו עושים בתרגיל, שתמיד מתאמנים על הגול דאטה, במקרה הזה מתאמנים על דאטה סינתטי. אבל זה כן מזכיר את הבקטרנסלשן שלמדנו עליו כבר, שבעצם אמרנו, ניקח המון טקסט מונולינגואל, נתרגם אותו ועד נתאמן רב. אז זה ממש מזכיר את זה. בגדול זה נראה ככה, יש לנו איזשהו משפט שפה א', אנחנו נתרגם אותו בעזרת המודל לשפה ב', ואז נאמן את המודל לחזור בעצם ממה שיצא למה שהכנסנו. עושים לב שאנחנו תמיד מאמנים אותו להוציא משפטים תקינים. אוקיי? כלומר, בזמן האימון, האוטפוט יהיה תקין. ורק האינפוט יהיה סינתטי. אז זה ממש... חייב במה שזה ממש מגניב. מה זה? זה ממש רעיון קול. כן, זה רעיון ממש מגניב, ובמיוחד מגניב שזה עבד. אז זה בגדול הרעיון. ושוב, למה זה בכלל עובד? כי אנחנו רואים להגיד שאם אנחנו לוקחים מודל רנדומלי לגמרי ומוציאים ממנו משפט, אז יש פה זבל גמור. כאילו, למה בכלל שלקחת זבל גמור ולהחזיר אותו למה שהוצאנו, ילמד אותנו משהו? אז הסיבה היחידה שזה באמת עושה משהו זה שיש לנו את ה-cross-lingual embeddings. כלומר, יש לנו עדיין embeddings שכן יש בהם איזשהו סיגנל של, של, של תרגום. ולכן הדבר הזה הוא לא לגמרי, גם בחסר משמעות. אוקיי, אז זה באמת חלק מאוד חשוב שני, ה-Back Translation. שאלות? כמה שעושים את זה לשני הכיוונים, אגב, דווקא כיוון אחד. החלק השלישי, הוא denoising auto encoders. אז אנחנו רוצים שהדיקודר ילמד גם לחבר מילים בצורה נכונה. כי כמו שאנחנו יודעים, ה-cross-lingual embeddings הם תרגום מילה-מילה, כלומר אין שם שום אינפורמציה של איך נראה משפט תקין. אז, או לפחות הדיקודר לא יודע את זה בהתחלה. אז מה אפשר לעשות? אז אמרו, בואו ניתן לדיקודר ללמוד לקחת סק של מילים מעורבבות ולהפוך אותו למשפט נכון. עכשיו, אנחנו יכולים לעשות את זה על ידי פשוט להזין משפט ולהוציא אותו דרך הדיקודר אותו דבר. או אנחנו יכולים ממש להביא לו כקלט את אותו משפט ולהוציא כפלט את אותו משפט. אבל אז המודל בסך הכל ילמד להעתיק, שזה לא מה שאנחנו רוצים. אנחנו רוצים שהוא כן ילמד לסדר מילים בצורה נכונה. אז מה הם אמרו? בואו נכניס רעש לקלט, על ידי זה שפשוט נחליף מילים שכנות, N חלקי 2 פעם, כש-N זה אורך המשפט, ואז נוציא את המשפט כשהוא תקין, אחרי בעצם נתקן את הרעש שהכנסנו. למשל, אם היה לנו את המשפט The Cat Sat on the Mat, אז אנחנו עושים N חלקי 2 מחלפות, אז יצא לנו Cat The Onset Mat The. ניקח את הדבר הזה, נכניס אותו באנקודר, ובדיקודר נוציא את המשפט הנכון. אוקיי? כלומר, שוב, אנחנו עושים פה איזשהו דאטה אוגמנטיישן, איזשהו יצירה סינתטית של דאטה, אבל התקווה היא שכשנעשה את המשימה הסינתטית הזאת, אז המודל כן יתפוס קצת סיגנלים של איך נכון לסדר משפט בשפה טבעית. אוקיי? וכמובן נעשה את זה בשתי השפות. יש לנו ג'יימי מנג'ה דה קרוסון, ויינה יתקן אותי אם אני לא הוגה את זה נכון. אז זה אומר, אז אנחנו גם את זה נערבל, ואז נוציא את זה בצורה נכונה. אוקיי? רואי? כן. אבל ככה הוא לא תופס הבדלים סמנטיים, כאילו עשיתי לו אוגמנטציה, אבל שהיא לא סמנטית.
אז כן ולא, כי אפשר להגיד שגם בסדר של מילים, אז יש קצת סמנטיקה של נגיד מה זה פועל, ומה זה שם תואר, ומה הסדר שלהם צריך להיות. אבל אתה צודק שזה לא סמנטי. אבל אל תשכח שהאינפוט שלנו מיוצג על ידי ה-Fixed Post-Lingual Embeddings, שבשאיפה, שם גם ככה, קט בצרפתית וקט באנגלית אמורים להיות קרובים, אחרי האתרה. כלומר, אפילו שאנחנו... כן, אז כאילו אנחנו עדיין מזינים לו בעצם אינפורמציה שהיא רלוונטית לשתי השפות. אתה מבין? אוקיי, כאילו, עדיין חסר לי החלק הסמנטי. עדיין הייתי רוצה להגיד איך המשפט כאילו מורכב כדי... כן, אז בשביל זה יש לנו את ה-back translation. בשביל זה באמת ה-back translation בא לעזור. אבל הוא צריך תמיכה, כלומר, הכל פה צריך להיות ביחד, גם ה-back translation, גם ה-retrained embedding, וגם ה-denoising autoencoding. רואי? כן. איך המודל הזה נחשב ל-unsupervised, אם יש לך פה, אם אתה מאמן אותו לחזות את אותו משפט, כלומר, back translation למשל? אז שים לב שבדאטה שאתה משתמש בו, כדי לאמן את המודל, אין שום יד אנושית. כאילו, אף אחד לא ישב ואמר, א' זה תרגום של ב', א' זה תרגום של ב'. זה פשוט מלא טקסט שמצאת באינטרנט. בשפה א', ומלא את הטקסט שמצאת בשפה ב'. אז אין פה שום סופרוויז'ן. כלומר, אין פה שום תיוג אנושי. כלומר, מבין? הדאטה הוא לא מקבילי, זה... בדיוק. וואלה. כן, זו הפואנטה. זה באמת מקבילי. כן. אוקיי? Okay? יש לי עוד שאלה, אולי יותר כן. לסוף, אבל... אם אמרנו עכשיו שאני משתמש בכמה שיטות כאלה, והרי כל שיטה כזאת היא נותנת לי בסוף איזשהו ייצוג וקטורי, נניח לכל מילה או משפט, איך אני בעצם מחבר ביניהם, בין כל השיטות? אז עוד שנייה אני אראה את זה, ממש בשקף הבא לדעתי. 100%. אבל הכל מדובר על אותו מודל שראינו נרגע. כלומר, הכל מדובר על אותה ארכיטקטורה, על הארכיטקטורה הזאת. אוקיי? אז איך אנחנו באמת מערבבים את כל השיטות האלה לתוך מודל אחד, או שיטת אימון אחת. אז ככה זה נראה. יש לנו את המודל, אמרנו, אנקודר אחד, שתי השפות, ה-fixed cross-lingual embeddings שאימנו מלכתחילה עם הטריק שראינו, האיטרטיבי. ואז אנחנו בעצם עושים אלטרנציה בין denoising לבין back translation. נכון, בעצם האופטימיזציה היחידה שאנחנו עושים היא על denoising ועל back translation. אז מה נעשה? נעשה איטרציות. כשבכל איטרציה אנחנו נעשה 4 פעולות. קודם כל, נתרגם, נעשה סיבוב של denoising, כלומר ניקח נגיד אנגלית, נשבור אותה, נערבל אותה ונוציא אנגלית תקינה כאן. ואז צרפתית שבורה, נכניס כאן ונוציא צרפתית תקינה. וזה בצ'ים של denoising. ואז נעשה בצ' של back translation, כלומר ניקח אנגלית ונתרגם אותה לצרפתית. כשמלכתחילה הכנו מראש צרפתית שבורה שהפכנו אותה לאנגלית. כלומר, כאן מכניסים שפה שבורה, סינתטית, וכאן מוצאים שפה נכונה. ואותו דבר גם בכיוון ההפוך. אז זה נגיד צרפתית שבורה שתצא אנגלית נכונה. אוקיי? אז כל הבאצ'ים האלה, ארבעה הבאצ'ים האלה, זה בעצם באצ' אחד של, או עדכון אחד של, סיבוב אחד של unsupervised training. זה ברור? כן. אז זה בגדול הרעיון. אבל נשאלת השאלה היא מתי אנחנו עוצרים. אוקיי? איך אנחנו עוצרים עכשיו? בתרגיל שלכם נגיד, אם לא הייתי אומר לכם לאמן 10 אפוקים, אז איך הייתם עוצרים? מתי שהלוס היה לא יורד עוד, כאילו מפסיק לרדת.
נכון, אז באמת אופציה אחת זה לפי הלוס. כשהלוס על ה-development set, נגיד, מפסיק לרדת או מתחיל לעלות. עוד דרך? אין לנו development set, אנחנו לא סופרוויז לגמרי. אבל בוא נגיד ככה, אם הייתם סופרוויז, אז איזה עוד דרך יכולה להיות? חוץ מהלוס? איזה עוד מדד איכות יש לכם לדרך? אולי שהבלו לא משתפר יותר? הבלו, נכון. זה הדרך העדיפה בדרך כלל. אז פשוט אנחנו יכולים להסתכל על הבלו, על ה-development set לאורך האימון, וכשהוא מפסיק להשתפר, אז זה נעצור. אבל מה הבעיה? שאין לנו development set. אנחנו unsupervised לגמרי. אז מתי נעצור? אז... האמת שבמאמר הזה הם לא היו מאוד יצירתיים, פשוט אימנו כמות קבועה של איטרציות, אבל אנחנו נראה עוד רגע שיטות יותר דיינמיות. אז אם אין עוד שאלות על זה, נסתכל על התוצאות. אז זה באמת המאמר של חבר'ה הבאסקין וצ'ו. אז יש לנו כאן תוצאות שהן unsupervised, תוצאה שהיא סמי-סופרווייז, כלומר, גם טריינינג דאטה וגם סופרווייז, ותוצאה שהיא סופרווייז לגמרי. אז הבייסליין הוא פשוט nearest neighbors על האמבדינג, כלומר, פשוט לעשות תרגום מילה-מילה לפי ה-cross-lingual embeddings, אז אפשר לראות שהוא ממש גרוע. ואם מוסיפים לו denoising, זה אפילו הורס. כלומר, לעשות רק denoising עם ה-embeddings, זה לא עוזר. אבל אם עושים גם back-translation, אז פתאום אנחנו קופצים את תוצאות הרבה יותר טובות. וקרוס כל ארבעה כיוונים האלה. ואם משתמשים ב-BPE, אז במקרה הזה לא היה יתרון משמעותי. אפילו זה פגע בחלק מהמקרים. קשה להגיד בדיוק מה קרה כאן, אני אומר שיכול להיות שזה בגלל ש-BPE בעצם מקטין לנו את החלון של ה-Word2Vec. כי עכשיו החלון יכיל חלק מהמילה הנוכחית במקום להביא עוד מילה. אז אולי זה מה שהפריע, לא כל כך ברור. הבנתי, אתה יכול להתעכב על הנקודה הזאת קצת? כן, אז תחשוב שאם אתה מאמן Word2Vec אחרי שעשית BPE, ונגיד יש לך את המילה אנציקלופדיה, אוקיי? ויכול להיות שאחרי BPE תפורק לאנציקלופדיה, אוקיי? עכשיו, אם לא היית עושה BPE, והמילים היו נשארות שלמות, אתה אומר עכשיו Word2Vec שלי מסתכל שתי מילים שמאל ושתי מילים ימין. אז המילה אנציקלופדיה הייתה רואה שתי מילים משמאל ושתי מילים מימין, הייתה רואה שאנציקלופדיה מופיעה ליד, לא יודע, ספרייה וידע ודברים כאלה. אבל אם אתה מפרק עם BPE ואתה משאיר Word2Vec של שתי מילים ליד, אז אתה מסתכל רק על ציקלו, והוא חצי מהזמן רואה רק את N ופדיה, ורק בשאר הזמן הוא רואה מילים שהן קונטקסט. אז אולי זה יכול לפגוע בייצוג. איזו הכוונה. אבל אין לי תשובה אחת משמעית. זה סתם השערה. ברור? כן. אז זה בגדול התוצאות. הם הראו שאם עושים semi-supervised learning, כלומר, משתמשים בשיטה הזאת, אבל גם מאמנים על דאטה מקבילי, אז זה גם משפר. לא מפתיע. אבל אם מסתכלים על תוצאות רציניות, ה-GNMT, שזה המערכת NMT חזקה, אז כמובן שזה מאוד מאוד רחוק באיכות. אבל עדיין זה עבודה מאוד מאוד מרשימה. כי שוב, זו הפעם הראשונה בכלל, שראו שאפשר להגיע למשהו סביר, אחר של 5 נקודות בלו, בלי שום דאטה מקביל. המדדים האלה זה בלו, כן? כן, זה הכל בלו.
אוקיי? אז זה באמת התחלה יפה, וזה המאמר של של החבר'ה, של צ'ו ושל החבר'ה הבסקים, הטצ'ה והחברים. המאמר שיצא בדיוק באותו זמן, המאמר השני, הוא מפייסבוק היה ריסרצ', חבר'ה מפריז, שהציעו מאוד מאוד דומה, אוקיי, זו הארכיטקטורה שלהם. אז יש לנו פה הכל שרד, אוקיי, אז אם קודם ראינו שהיה אנקודר משותף ודיקודרים נפרדים, אז פה גם האנקודר וגם הדיקודר הם משותפים, אוקיי? הם גם משתמשים באטנשן. והטריקים שלהם היו גם מאוד מאוד דומים. אז הם גם השתמשו בקרוס-לינגואל אמבדינגס, אבל הם לא השתמשו בשיטה האיטרטיבית של הטצ'ה שראינו קודם, אלא יש להם שיטה קצת יותר מגניבה של איך ללמוד את ה-Unsupervised Embeddings, אנחנו עוד רואים אותה. חוץ מזה הם גם השתמשו ב-Back Translation, מאוד דומה, וגם ב-Denoisic Auto Encoder, שהוא הטיפה שונה, אבל באמת תורה היום. אבל הדבר שהוא הכי שונה אולי, זה שהם הוסיפו עוד לוס, אדברסריאלי, שאנחנו נדבר עליו. אוקיי, אז זה בגדול המאמר השני, ובואו נסתכל על הפרטים. אז קודם כל הם השתמשו במה שנקרא אדברסריאל טריינינג. אדברסריאל טריינינג זה טריק מאוד מגניב, שבגדול הוציאו אותו ב-2016 עבור Domain Adaptation ו-Computer Vision. שוב, מה זה אומר Domain Adaptation? אני מאמן מודל על דאטה מסוג אחד, עכשיו קיבלתי דאטה מסוג אחר, ואני רוצה להתאים את המודל שלי עבור הדאטה מסוג האחר. אז מה קורה באדברסריאל טריינינג? אנחנו רוצים שהמודל לא ילמד משהו מסוים. אוקיי? אם בדרך כלל אנחנו, כשאנחנו מאמנים מודל, רוצים שהוא ילמד איזשהו משהו, אז באדברסריאל טריינינג, אנחנו כביכול אומרים למודל, אוקיי, עכשיו תלמד את זה, אבל במקום לעדכן את המודלים הגרדיאנטים, מה שאנחנו עושים זה אנחנו מעדכנים אותו עם הגרדיאנטים ההפוכים. ממש הופכים את הסימן של הגרדיאנטים לפני העדכון. אז דמיינו נגיד שיש לכם איזשהו קלאסיפייר שאמור, הוא מקבל נגיד תמונה, okay? ואנחנו יודעים איזה אובייקט יש בתמונה, ואנחנו יודעים גם איזה רקע יש בתמונה. Okay? נגיד אובייקט יכול להיות כלב או חתול, והרקע יכול להיות דשא או בטון, אוקיי? Okay? עכשיו, אם אנחנו נתעלם לגמרי מדשא או בטון, אוקיי? Okay? ונאמן את המודל רק על סמך דוגמאות של כלב או חתול, כשכל הכלבים היו בדשא וכל החתולים היו בבטון, אוקיי? Okay? אז מה עלול לקרות? אם אחרי שסיימנו לאמן, אנחנו מביאים למודל פתאום כלב שהוא על בטון וחתול שהוא על דשא, כלומר משהו אף פעם לא ראה בזמן האימון, אז הוא אמור להתבלבל, או עשוי, עלול להתבלבל. אבל, אם אנחנו יודעים איזה רקע הופיע מראש, בכל תמונה נגיד דשא או בטון, אז אנחנו יכולים לאמן את המודל, אוקיי, עכשיו תחזה אם זה דשא או בטון, בנוסף לזה שאתה חוזה שזה חתול או כלב, אבל את העדכונים של הדשא או בטון, במקום להתקן עם הגרדיאנטים, תעדכן עם הגרדיאנטים ההפוכים. מה זה בעצם יגרום למודל? יגרום לו לטעות על המשימה הזאת. כלומר, המודל ימחק באיזשהו מקום רפרזנטציות שעוזרות לו לחזות לפי האינפורמציה הזאת. ובעצם מה שהראו במאמר המקורי של גנים, זה שזה באמת יכול לעזור. ודומיין אדפטיישן. כלומר, זה יכול לעזור לנו למחוק אינפורמציה במודל
שלא היינו רוצים שהוא ישתמש בה עבור החיזוי שלנו. ומי שזה מעניין אותו, אז יש מאמר של ינאי, שנמצא בקורס, לא, לא כרגע, אבל נמצא, ומה שהוא הראה, זה שאפשר למחוק מטקסט, מייצוגים של טקסט, כל מיני אינפורמציה שלא היינו רוצים להשתמש בה. אוקיי, דמיינו שיש לנו טקסט שמדבר, נגיד, על אנשים שהם מערים מסוימות, ולא היינו רוצים שהמודל שנגיד חוזה דברים על הקורות חיים שלהם, יתייחס לעיר שבה הם גרים. כי יכול להיות שיש ערים שזה עלול לגרום לחיזוי להיות שלילי, למרות שזה לא מה שאני רוצה להתחשב. אז הציעו לי, למשל, להשתמש בשיטות כאלה, כדי למחוק את המידע הזה מהמודל. זה באמת תחום מאוד מאוד מעניין ומאוד מאוד מתפתח כאן. אז זה בגדול הרעיון של אוניברסל טריינינג. איך השתמשו בו כאן? אז קודם כל, בהקשר של ה-cross-lingual learning, אז אנחנו רוצים, אמרנו, יש לנו word-to-vec בשפה א' ו-word-to-vec בשפה ב', ואנחנו היינו רוצים ללמוד את ההטלה הזאת, נכון? את ה-WX, שישים אותם אחד על השני. אז איך הם הציעו ללמוד את זה? הם הציעו, אנחנו עוד שנייה נראה את זה לעומק, אבל בגדול הם הציעו ללמוד את זה תוך כדי זה שמהמטריצה, כפול הרפרזנטציות, לא נצליח לחזות מאיזה שפה המילה הגיעה. אוקיי, אז נעשה אדרסר הטריינינג של לחזות את השפה, אבל נאמן את המודל הפוך, כך שהוא לא יצליח לחזות את השפה. בעצם זה שנעשה את זה, המודל יכול ללמוד לשים את השפות אחת על השנייה. אוקיי, זה בגדול הרעיון שלהם. וגם בזמן האימון של המודל תרגום עצמו, הם הציעו לשים ראש כזה של אדרסר הטריינינג, שמקבל את המילים מהאנקודר, אז נגיד Z1 עד ZM, זה מילים של משפט הקלט, והם ימנו מודל שלא מצליח לחזות את השפה עבור המילים האלה. LJ זה השפה, ואנחנו רוצים להוציא איזשהו classifier שחוזה מה השפה של המשפט, ואנחנו רוצים שהוא ילמד בצורה אדרסריאלית. זאת אומרת שהמודל לא יצליח להבדיל בין מילים שפה למילים שפה. אז אלה שני מקרים שבהם הם השתמשו באדברסריאל טריינינג. שאלות על זה? מעולה. שימו לב שזה לא קשור ל... או לא קשור ישירות לגן, לג'נרטיב אדברסריאל נטוורקס. זה מזכיר קצת. כי גם כאן יש איזשהו רכיב שאנחנו מנסים לבלבל אותו, אבל זה לא אותו טריק. אתה יכול לחזור שוב איך הם עשו את זה? אז שוב, הרעיון הוא שאתה שם קלאסיפייר מסוים באמצע הרשת, שמנסה לחזות איזשהו אינפורמציה על הרפרזנטציה, למשל באיזה שפה היא, או... למשל בתמונות, האם זה רקע של דשא או רקע של בטון, ובמקום לעדכן עם הגרדיאנטים כמו שהם, אתה מעדכן עם הגרדיאנטים בסימן הפוך. למה שאתה חושב שאתה כופה את הגרדיאנטים במינוס, לפני שאתה משתמש בהם. ואז בעצם השקורת שהמודל לומד דווקא לטעות על האינפורמציה הזאת, זה בעצם אומר שהוא באיזשהו מקום מוחק את האינפורמציה הזאת מהרפרזנטציה שלו. וזה מה שאתה רוצה. אוקיי, וכאילו כאן אנחנו רוצים למחוק איזה שפה זה? כן, אז כאן מוחקים את האספקט של השפה. שזה בעצם גורם לזה שהרפרזנטציות כן יהיו אחת על השנייה. אז זאת הנקודה שלא ברורה לי, כאילו אם הייתה שפה זה בהכרח לא היה ככה? אם היה לי את המידע על השפה זה בהכרח לא היה עושה את ההטלה הזאת? ההטלה הזאת, ה-W הזה,
הדבר הכי שמאפטימז אותו, זה, זה בעצם הלוס הזה של אני לא יודע איזה שפה זו, ומזה אחרי זה אני חושב גם גוזרים איזשהו לקסיקון שמתגלגלים איתו איטרטיבי. אבל בגדול תחשוב על זה שיש לך כאלה שני מבנים שהם באמת באותו מבנה, אבל אתה רוצה ללמוד את הסיבוב הזה, אוקיי? ואם אתה מאמן את W להביא אותך למרחב, כך שאתה לא תדע האם מילה, האם נקודה מסוימת היא בשפה א' או בשפה ב', אז הגיוני שה-W זה ילמד איזשהו סיבוב שמקרב את המרחבים להיות כמה שיותר אחד על השני, כי אז באמת יהיה לו קשה להפריד. נכון? אם אתה נשאר ב-A, מאוד קל לך לנחש ליניארית איזה שפה זה. אבל אם אתה נמצא פה, אז כבר קשה לך. ומצד שני, זה בדיוק כן, משתפת, כי אז התרגום גם קורה. זה נכון, זה לא אומר שהוא לא יעשה לו, נגיד, שיקוף כזה. נכון, אבל מבחינה פרקטית, הם הראו במאמר שלהם ב-2017, שזו שיטה שעובדת. אוקיי. ושוב, אני חושב שזה לא הלוס היחיד שהם משתמשים בו, אני חושב שהם כן משתמשים גם בלקסיקון שנלמד unsupervised. כלומר, נגיד, עושים איטרציה אחת עם הלוס הזה, לוקחים את 100 הדוגמאות שהן הכי קרובות, וביחד איתן עושים את הלוס הרגיל, ואז חוזרים לזה. אפשר להסתכל במה. אוקיי. אז זה מה שנקרא adversarial training, והם השתמשו באמת בשני מקומות, וזה בעצם הדרך שלהם להביא את האמבדינגס שהם cross-lingual. עוד דבר נחמד שהם הוסיפו במאמר הזה, זה בעצם איך לעצור את האימון. אז במקום סתם להתאמן מספר קבוע של איטרציות, אז אמרו, בוא נלמד את ה... בוא נמדוד את ה-corruption, קראו לי. מה זה אומר? אמרו, אם ניקח את המודל שלנו ונתרגם הלוך וחזור, בשני הכיוונים, כלומר, מאנגלית לצרפתית, צרפתית לאנגלית, ומצרפתית לאנגלית, אנגלית לצרפתית, היינו רוצים שבשני המקרים הייצוג יישאר כמה ש... המשפט יישאר כמה שיותר אותו דבר. כי זה כן אומר לנו משהו בערך על מה שהמודל עשה. אז פשוט אמרו, אוקיי, אז בואו נעשה את זה, ונמדוד את זה באמצעות בלו, כלומר, נתרגם הלוך, חזור, חזור, הלוך, הלוך, חזור, חזור, הלוך, שני הכיוונים, נמצא את הבלויים של הלוך, חזור הזה, וזה יהיה הקריטריון שלנו. ומה שאתם רואים כאן, אז בירוק זה באמת מה הקריטריון שהם הציעו, שהוא unsupervised לגמרי, ובכחול ואדום זה הבלו האמיתי. אז אפשר לראות שהוא באמת די correlated עם הבלו האמיתי, והגיוני להשתמש בו בתור קריטריון מצליח. אז זה טריק נחמד. תוצאות שלהם. אז גם כאן המודל יותר טוב מתרגום של word by word, אלה המודלים שלהם אחרי מספר שונה של איטרציות של back translation. וכמובן שאפשר לראות שזה הרבה יותר טוב מסתם תרגום word by word, כך שזה מראה את החשיבות של ה-denoising וגם של הגישה האדברסריאלית שלהם. כן נשים לב שהסופרוויז הוא עדיין הרבה הרבה יותר טוב בכל המקרים. אבל עדיין, זו הייתה התחלה יפה. עוד השוואה שהם עשו, זה הם השוו את הבלו סקור של הסופרוויז למודלים סופרוויז עם כמות דאטה שונה. אז הם הראו שהמודלים שלהם שקולים למודל סופרוויז שמומן על בערך 100,000 משפטים מקבילים. שזה בהחלט מספר יפה. אוקיי. עוד דבר שהם עשו, זה מצאו איך כל רכיב תרם לעניין. אז הם נדדו, ישבו את ה-back translation,
כלומר, עם back translation וללא, בלי pre-training וללא, וגם בלי ה-adversarial loss, אוקיי, אז נגיד דלטה adversarial זה אומר שלוס, אם זה אפס, אז זה מה שלא השתמשו בזה בכלל. ולמדה אוטו-אנקודינג זה מה שלא השתמשו לך באוטו-אנקודינג, וכו'. מה שנחמד לראות, שבאמת כל הדברים עשו את התרומה שלהם, והמודל הרבה יותר טוב כשמשתמשים בכל הדברים. אוקיי, אז באמת טריקים. Okay. מבחינת השוואה של שני המודלים האלה, אז נשים לב ששניהם השתמשו על bilingual word embeddings, שנלמדו עם הטלה, אחד עשה את זה בצורה איטרטיבית, עם לקסיקון סינתטי, ואחד עשה את זה עם adversarial training. שניהם השתמשו ב-denoising ו-back translation, עם קודר משותף. יש את ההבדל של מתי לעצור, וגם מתי לעשות back translation. בהרתתכם ממש עשו את ה-back translation אחרי כל עדכון, ובלמפל הם עשו את זה רק פעם אחת, הכינו את הדאטה אחרי אפוק. בהרתתכם השתמשו גם ב-BPE, ה-fixed embedding מול changing embedding, זה כן דבר משמעותי שבארת אתך embedding לא הותקנו במהלך האימון ובלמפל הם כן הותקנו. דיקודר שונה מול דיקודר משותף, בסדר טריינג דיברנו, וגם הנויסינג הוא קצת שונה. ההתחול של ה-back translation הוא גם זה טריק שראיתי אותו גם בעבודות יותר מאוחרות, שאפשר להתחיל אותו, הרי בפעם הראשונה ה-back translation יהיה ממש גרוע. אז בהתחלה עדיף אפילו לעשות איזה תרגום של מילה-מילה, ורק אחר כך להשתמש ב-back translation אמיתי עם המודל. וזה גם דבר שעשו את זה לה. אבל בגדול, באמת שתיהן שיטות קרובות, ושתיהן התקבלו למאמר, ואלה בעצם המאמרים, נקרא לזה סמינלים, שבעצם התחילו את כל התחום הזה של Unsupervised Translation. שאלות על זה? היום עדיין עושים, עדיין ממשיכים בכיוון הזה, נכון? כן, אז זה ממש, אתה ממשיך בשאלות הטובות. בשקפים הבאים אנחנו בעצם נדבר על מה עושים היום, בפרק שלנו. עוד שאלות? אוקיי. אז מה שעושים היום, באופן מפתיע, מחזיר אותנו דווקא לעבר. אז זוכרים, למדנו על המודלים הסטטיסטיים, phrase-based. היה לכם תרגיל לממש את IBM Model 1, שהוא רכיב משמעותי שם. של עבודות. באופן מפתיע, לא מפתיע, אפילו מאותם מחברים. אז יש לנו את למפל מפייסבוק, ואת ארטצ'ה. הבאסקי, זה ממש נהיה אפילו מין, נקרא לזה תחרות אישית ביניהם, לפחות איך שזה נראה. והם הוציאו שתי עבודות פולו-אפ, ששוב עשו דברים מאוד מאוד דומים, ושיפרו מאוד את התוצאות במשימה הזאת. אז מה הם אמרו? בגדול, בואו נעשה Unsupervised Translation, אבל נשתמש בשיטות הישנות דווקא. עכשיו, למה זה הגיוני? כי אם אתם זוכרים שראינו את השקף הראשון בהרצאה הזו, ראינו את הגרף שהראה שסטטיסטיקל משין טרנסליישן הוא הרבה יותר יציב עם מעט דאטה. כלומר, המבנה שלו, אולי המודולרי הזה, שמשתמש גם ב-language model, גם ב-phrase table וכו',
וגם בעצם כל המבנה שמשתמשים בו שם, כלומר פחות בלק בוקסים, פחות neural networks גדולים שצריך ללמוד, פחות שהוא יותר מתאים במקרים האלה שאין לנו הרבה דאטה. אז איך בעצם אפשר להשתמש בשיטות האלה? אז הרעיון הוא כזה. אנחנו רוצים להשתמש בסטטיסטיקה machine translation במקום neural machine translation, אבל עדיין כל הסיגנל שיש לנו זה רק ה-cross-lingual embeddings. אז מה נעשה? אנחנו נאמן n-gram embeddings, אוקיי? שימו לב שאם קודם דיברנו על word embeddings, עכשיו האמבדינגס יכולים להיות גם ל-n-gramים, ויש כל מיני טריקים של איך לבחור את ה-n-gramים שאתם מאמנים. אז אנחנו נאמן n-gram cross-lingual embeddings, שפה א', שפה ב', ונלמד עבור המיפוי, כמו שראינו בשיטות הקודמות האיטרטיביות. ואז אנחנו יכולים ליצור פרייז טייבל. אוקיי, אם אתם זוכרים, שוב, בשיעורים הקודמים, בחצי השני של הקורס, למדנו שיש בפרייז בייס טרנסלשן איזושהי טבלת פרייזים, שהיא בעצם טבלה הסתברותית שאומרת מה ההסתברות שביטוי אחד הוא תרגום של ביטוי אחר. ראינו כל מיני הירוסטיקות שאיך לחלץ אותם מהאליינמנטס. אז כאן, מה הם אומרים? יש לנו כבר n-grams שהם סוג של aligned לפי הקרבה שלהם במרחב האמבדינגס. אז אני יכול, נגיד, עבור כל ביטוי, לקחת את ה-100 וקטורים, 100 מילים, שהן הכי קרובות אליו במרחב האמבדינגס, ואז על המרחקים אני יכול לעשות softmax. כלומר, יש לי מילה, יש לי ביטוי, ניקח את המאה ביטויים שהכי קרובים אליו במרחב אחרי הטלה, ואז על כל המרחקים אני חשב softmax, כלומר, NRML. ואז בעצם אני מקבל ציונים שאני יכול להכניס לפרייז טייבל. אוקיי? מכאן והלאה, זה כאילו שאני בא, הולך 5 שנים אחורה ומאמן מערכת פרייז בייס כרגיל. פשוט כל ההבדל הוא שבמקום להגיע לפרייז טייבל באמצעות אליינמנט עם IBM מודלס והיוריסטיקות, אני מגיע אליהם דרך אימון אמבדינגס והטלה. אוקיי? שוב, הפרייז בייס זה המילון הזה שמכיל את שני השפות? כן, אבל ברמת ביטויים, אם אתם זוכרים, שראינו גם יוריסטיקות שאיך ללמוד את הביטויים האלה. זה רק אליינמנט שאין להם איזושהי הפרעה באמצע. למדנו את זה בהרצאה על פרייזבייס. אוקיי, אוקיי. אוקיי, אז במקום כל זה, אנחנו פשוט לומדים את הטבלאות האלה על ידי המחקים במרחב האמבדינגס בין הפרייזה. אחרי הטלה. אוקיי, ואז ברגע שיש לנו את הטבלאות האלה. אז אנחנו יכולים פשוט לאמן מודל SMT. שכמו שראינו ב... חצי הראשון של הקורס, שיש לו language model, יש לו כל מיני פיצ'רים, אז הם השתמשו כן ב-reordering features למשל. ואז לפיצ'רים האלה עושים tuning, שעל זה פחות דיברנו בקורס, אבל בגדול, זו שיטה שבה לומדים חשיבות לכל אחד מהפיצ'רים, ל-phrase-based, ל-word alignments, ל-distortion וכו'. אז ל-language model. אז הם עשו את ה-tuning הזה בצורה unsupervised, באמצעות ה-blue, הלוך חזור הזה שלהם. ואז אחרי שיש לנו מערכת SMT שהיא כבר עובדת, אז גם עליה אפשר לעשות איטרציות של Back Translation. כלומר, לקחת דאטה, לתרגם אותו, לתרגם אותו הפוך, ושוב, להשתמש בו בתור דאטה לאימון, וכן הלאה וכן הלאה. שימו לב שבעצם מה שהם אומרים כאן, זה שאחרי שהם עשו את השלב הראשון לייצר את הפרייז טייבל, אז אחר כך הם יכולים לעשות Back Translation ובעצם ללמוד Phrase Table עם Alignments, עם IBM Models. אוקיי? כלומר, אחרי הפתחול הראשוני עם השיטה הזאת,
האיטרציות הבאות אתם יכולים לעשות ממש כרגיל, פשוט באמצעות Translated Data. אוקיי? אז זה ברור איך אפשר להגיע מ-Embeddings של N-Grams ל-Phrase Table? אז נמשיך. אז זה באמת הייתה השיטה של מיקל, ארטפצ'ה. התוצאות כאן היו הרבה הרבה יותר טובות מהתוצאות שראינו קודם. נשימו לב אלה שני המאמרים שדיברנו עליהם קודם, ארטפצ'ה ולמפל. יכולים לראות שזה שיפורים של 10 נקודות בלו, המון המון. אז זה באמת שיטה שהרבה הרבה יותר יציבה. הם עשו אבליישן של איזה רכיבים חשובים, אז יש את הטיונינג הזה שדיברנו עליו, שלומד חשיבות של כל רכיב, וגם את האיטרציות של כל פעם להתאמן מחדש על בקטרנסליישן. אז הם אמרו שהם כולם חשובים, וכולם משפרים מעל הסופרוויזד שלא משתמש בהם. אבל למרות השיפורים הבאמת מאוד משמעותיים האלה, עדיין המערכת הזאת הרבה פחות טובה ממודל סופרוויזד. אנחנו עדיין רואים פה את מודל של 12 נקודות, 9 נקודות וכו'. כלומר, קפיצה גדולה, אבל עדיין יש הרבה מה לזכור. שאלות על זה? הצעק האחרונה, מה שקורה היום, אומר את הדבר הבא. אז החבר'ה מפייסבוק אמרו, זה נחמד להשתמש בסטטיסטיקל משין טרנסליישן, וזה באמת משפר מאוד, כלומר הם גם הגיעו לאותן תוצאות בערך באותו זמן, אבל אנחנו כן יודעים שלניורל משין טרנסליישן יש שתי יתרונות שלו, נכון? מישהו זוכר אולי מה היתרונות הגדולים של ניורל משין טרנסליישן על פני סטטיסטיקל משין טרנסליישן? שהוא פשוט יותר? כן, זה נכון, אבל בוא נתמקד ב... למה הוא יכול להיות יותר טוב מבחינת האיכות. מה זה? יש, הוא לוקח עוד פיצ'רים שלנו, כאילו, בסטטיסטיקה אתה בעיקר סופר דברים, סופר את המופעים שלהם. בניורל נטוורק הוא כאילו, יש לו עוד פיצ'רים. נכון, אז הוא יכול ללמוד פיצ'רים יותר מורכבים, זה נכון. גם יש את העניין של הקונטקסט, שבסטטיסטיקה, למשל טרנסליישן, אתה יכול לכל היותר לתפוס N גרמים. נכון. יש לך RNN, דו-כיווני, נכון מאוד. אז באמת אלה הדברים, והם באמת מאוד קשורים אחד לשני, שהייצוגים שלנו הם הרבה הרבה יותר קונטקסט סנסיטיב, אנחנו יכולים להסתכל על כל המילים במשפט, עבור כל טוקן. כלומר, עדיין ראינו שיפורים מאוד יפים עם Unsupervised Statistical, אבל ברור לנו שניואל יש לו את הדברונות שלו, והיינו רוצים לנצל אותם גם כאן. אז מה אפשר לעשות? פשוט נתחיל מלעשות Unsupervised Statistical. ואז, עם הדאטה שאנחנו מג'נרטים באמצעות המודל הזה, נאמן מודל ניורל. וזה בגדול הרעיון של המאמר הזה, וגם של המאמר שמיקל הוציא אחר כך, כמו שאמרתי, הוא לא נשאר חייב, והוא עשה את אותו רעיון של להתחיל עם הסטטיסטיקל, אבל אז לאמן בסוף מודל ניורל, באמצעות הדאטה שהמודל סטטיסטיקל מוציא. טריק שהוא הראה שעוזר, זה
שמתחילים עם מודל סטטיסטיקל, מייצרים דאטה סינתטי בטרנסליישן, ואז את המודל ניורל מאמנים לאט לאט, מאמנים בהתחלה רק עם דאטה של סטטיסטיקה, אבל לאט לאט עושים לו איטרציות של בקטרנסליישן, שלאט לאט מכניסים לו גם קצת בקטרנסלייטד דאטה שהניורל מייצר. בצורה הדרגתית עוברים להתאמן בסוף רק על מה ש... רק על דאטה סינתטי מהניורל. מודל, וזה המודל הסופי. אוקיי? אז בשורה התחתונה, מה שאנחנו רואים היום זה שמערכות NMT, SMT Unsupervised טהורות, הן הרבה יותר טובות ממערכות NMT Unsupervised טהורות, אבל התוצאות הכי טובות הן לאמן מערכות NMT על דאטה סינתטי של Unsupervised SMT. אז זה בעצם הפייפליין שהוא ה-State of Data ב-Unsupervised Translation. אוקיי? רק רציתי לשאול על איזה שיטות בעצם שאתה אומר NMT, אז מה בדיוק מחליפים שם ומה משתמשים? אז בגדול מודלים מאוד דומים למה שראינו פה בהתחלה, כלומר, joint encoder וגם joint decoder היום, ירדו מהדיקודרים השונים לכל שפה. ממה ירדו? לא שמה? מהדיקודר השונה לכל שפה, כמו שהיה הממה הראשון של הרטט שבצ'ו. אז זו ארכיטקטורה, כן עברו היום גם להשתמש במודלי טרנספורמר, ולא ב-GRU. אבל זה יותר דיטלס, כלומר, בסוף זה encoder decoder attention, ומה שחשוב פה בעניין unsupervised זה השימוש ב-cross-lingual embeddings בשביל להתחיל. כרגע, התחול ה-state of data הוא באמצעות ה-SMT models וה-phrase tables. כן, אז כמה זמן עושים את הקטע הזה עם ה-SMT שקודם אז זה מ-2018, והמאמר האחרון של מיקל בנושא הזה היה ב-2019. אוקיי, סבב. אוקיי. כלומר, זה הכל די חדש. כלומר שיש גם עוד מאמרים שיוצאים כל הזמן לנושא הזה, אבל אלה המאמרים באמת חברה אל שהם היו המובילים של הרעיון הזה. אוקיי, אז נסיים ב... משהו שאותי אישית מאוד עניין, והוא סופר סופר חדש. שתי עבודות, ממש מחודשיים, לפני חודשיים התפרסמו, והן בעצם אמרו, אוקיי, כל הדבר הזה של Unsupervised Translation זה נחמד, ודי קסם, וזה די קסם, כאילו, פשוט זורקים עליו טקסט בשתי שפות, ואיכשהו הוא לומד לתרגם ביניהם. אבל הם אמרו, אוקיי, אנחנו רוצים להבין בדיוק התנאים שמאפשרים את הדבר. אז יש את העבודה הזאת, When Does Unsupervised Machine Translation Work? מאוניברסיטת ג'ונס הופקינס בארצות הברית, קלי מריצ'יסיו וקווין דאב ופיליפ קונן, שניהם שמות שדיברנו עליהם קודם, שניהם חוקרים מאוד ותיקים בטרנסלייציה. מאמר שני, יצא ממש כמה ימים אחרי, לדעתי, בגלל שהחברה האלה ראו שהם פרסמו, אז הם לא רצו שישכחו מהם. יצא כזה שבוע אחרי, חברה מגרמניה, בראשות הרמן נאי, שהוא אחד הפרופסורים אולי הכי מפורסם בטרנסליישן, גם בלנגוויג' מודלים. אז שתי העבודות האלה בעצם מצאו דברים מאוד מעניינים. אחד, דבר שהוא סופר סופר קריטי כדי שהדברים האלה יעבדו, הוא שהדאטה, גם אם הוא unsupervised, וגם אם הוא לא תרגומים אלא סתם טקסטים בשתי השפות, חשוב מאוד שהוא יהיה מאותו דומיין. Okay, מה זה אומר דומיין? למעשה המאמר האחרון שפרסמתי עוסק בשאלה הזאת של מה זה בדיוק אומר דומיין, אבל אתם יכולים לחשוב על זה בתור, כאילו, הסוג של הטקסט, שזה מתייחס גם
למקור שלו, גם לנושאים שמדוברים בטקסט. כלומר, איך הטקסט נראה? אז מה שאנחנו רואים פה, זה מה קורה אם נגיד אנחנו לוקחים טקסט באנגלית שהוא, נגיד Newswire של איזשהו אתר חדשות, ועבור השפה השנייה, נגיד גרמנית או רוסית, אנחנו לוקחים טקסט של חדשות, או טקסט של פוליטיקה, או טקסט רנדומן, חדשות או פוליטיקה. ואנחנו מריצים מודל unsupervised. אז מה אנחנו רואים? רק במקרים שגם האנגלית היא על חדשות וגם השפה השנייה על חדשות, אז ה-unsupervised מצליח להגיע לתוצאות יפות יותר. אבל אם הטקסטים הם מנושאים שונים, אז התוצאות הרבה פחות טובות. ורנדום שזה איזשהו מיקס באמצע, אז הוא באמת באמצע. כלומר, כל המיפוי הזה שהמודלים לומדים באורך קסם, מאוד מאוד קשור לתוכן של הטקסטים עצמם. זה הגיוני, כי אם אנחנו רוצים שהמודל ילמד שהורס ולא יודע, סבלו, איך שלא אומרים את זה בספרדית, ומדבר על אותו דבר, זה מאוד חשוב שגם הטקסטים ידברו על סוס באותם הקשרים. אבל אם נגיד ניקח טקסט מויקיפדיה שמדבר על סוס בתור חיה, ואז ניקח טקסט מאוד טכני שמדבר על סוס בהקשרים של כוח סוס אולי, אז יהיה למודל הרבה יותר קשה למצוא את ההצלבות האלה, בצורה שהיא unsupervised. לכן הגיוני שהדומיין הוא מאוד, הוא היבט מאוד משמעותי בהצלחה של הדבר הזה. אז זה דבר אחד שהוא מאוד מעניין. דבר שני, הם הראו קשר מאוד חזק בין האיכות של הפרי-טריינינג, ומה שאנחנו רואים פה בציר ה-X זה הדיוק בתרגום מילה-מילה עם ההטלה של האמבדינגס שאנחנו לומדים בהתחלה, לעומת הבלו סקור של המערכת הסופית. אז, כמו שאפשר לראות, ככל שהאמבדינגס שעליהם אנחנו מסתמכים, מייצרים לנו מודל שאפשר לתרגם איתו מילה-מילה, או ביטוי-ביטוי. אז ככל שזה יותר טוב, ככה גם המודל הסופי שלנו יהיה יותר טוב. אוקיי? אז האימון המקדים הזה הוא מאוד מאוד קריטי לאיכות של המודל. ויש עוד כמה היבטים שהם הסתכלו עליהם, אבל אני חושב ששני אלה הם הכי חשובים. וזה באמת מה שיקח אותנו אולי לעתיד. שככל שנלמד להבין מה זה דומיין ואיך לבחור את הדאטה הכי מתאים לאימון, אז ככה באמת אולי נצליח לייצר מודלים כאלה שיהיו מוצלחים יותר. אז מי שרוצה אולי בשיעור האחרון אני אזכיר את המאמר שעכשיו פרסמנו בנושא הזה. לסיכום, אז ראינו שזה אפשרי לעשות תרגום unsupervised, כלומר, ללא תרגום, ללא טקסטים מקבילים. מתבסס בעיקר על cross-lingual embeddings ועל back-translation איטרטיבי. ה-state of the art היום הוא שילוב של statistical machine translation ו-neural machine translation בסוף. וכדי שהדבר הזה יעבוד, מאוד חשוב לשים לב לדאטה שבו משתמשים. זהו. שאלות? על מה נדבר בשבוע הבא? אז בשבוע הבא, כמו שהבטחתי, נדבר על Transfer Learning, שזה אומר איך אנחנו היום, עכשיו, הטרנד היום ב-NLP זה לאמן מודלים מאוד מאוד גדולים, שהם מאומנים כ-Language Models, כלומר, להשלים את המילה הבאה או את המילה החסרה, ואותם מאמנים על מיליארדים של טקסטים, ואז, אחרי שיש לנו את המודלים האלה, עושים להם פיינטיונינג עבור כל מיני משימות שונות. זה מה שברט עושה, ויש לו עוד הרבה מודלים אחרים דומים. בשיעור האחרון אני רוצה שנדבר על המודלים האלה, מה זה בכלל ברט, מה זה ברט שהוא מולטילינגואל, יש כל מיני וריאציות כאלה,
ואז אנחנו נראה גם איך הדבר הזה מתקשר טרנסליישן, כשיש היום הרבה עבודות שבעצם לוקחו את המודלים האלה, ובהם משתמשים בתור אימון מקדים לטרנסליישן מודלס. ואנחנו גם נראה איך אפשר בעצם לעשות NLP כללי, לאו דווקא טרנסליישן בהרבה שפות, באמצעות השיטות האלה. כלומר, אם אני מאמן מערכת תרגום על 100 שפות, יכול להיות שיכולה לעזור לי לעשות עכשיו sentiment analysis בצרפתית, גם אם יש לי רק דוגמאות באנגלית. אז זה גם תחום מאוד מאוד מעניין היום, של איך אפשר לעשות מעבר של ידע בין שפות, גם אם אין לך מידע מתויג בכל השפות. אז אלה בעצם, בשיעור האחרון זה יהיה ממש כאילו, נדבר על מאמרים ושיטות מהשנה, שנתיים האחרון. מגניב, תודה. הרבה כיף. רואי? כן. רציתי לשאול עוד שאלה, שאולי קצת פחות קשורה להרצאה, אבל בעצם מאז תחילת הקורס לא דיברנו על alignment ואיך עושים alignment היום. כן. וספציפית גם על בעיות שהן לא בהכרח שפה, כאילו בין שפות. אז נקודה טובה. תראה, האמת שהיום, כאילו גם היום עושים alignment באמצעות המודלים שלמדנו, כלומר, IBM models עדיין יכולים לשמש ל-alignment והם יכולים לעבוד לא רע. אז זה דבר אחד. כן, יש, ראיתי כמה מאמרים ממש מהשנה האחרונה, שעשו alignment באמצעות מודלים רב שפתיים, כמו שאנחנו נלמד עליהם בשבוע הבא, אז אני אנסה להכניס שם שקף גם על זה. אוקיי. אני מרגיש פשוט שבשיטות הסטטיסטיות הן נהיות יותר מדי כבדות נורא מהר, ופה אני כאילו יכול קצת להתעלם מזה. איך עושים את זה? כאילו, אם יש לי ממש משהו. אני חושב שבאופן כללי זה אולי הכוח של Deep Learning, שהוא מאפשר לנו לעבוד עם דאטה-סטים מאוד מאוד גדולים, אבל עדיין להצליח לאמן אותם בצורה סבירה. אז בהקשר הזה זה נכון. אוקיי, טוב, אז אני מחכה לשבוע הבא. מעולה. תודה. בכיף. עוד שאלות? טוב, אז נתראה בשבוע הבא, ובהצלחה בתרגיל. ביי ביי. ביי, תודה.